חברים, היום אנחנו כאן בסדרה חדשה של סורווייבל. היום אני כאן עם אייל. אייל, תגיד שלום. איפה אתה? איפה אני? איפה אני? איפה אני? איפה אני? אוקיי, היי. נו, די להרביץ לי כבר. בדרך אגב, אני שיניתי סקין, תגידו תודה. תגידו זה יפה, תרשמו לי בתגובות. ואני עם השתילים שלי השמחים והנחמדים. הולכים. אוקיי. זומבי. אנחנו רק נחזור עליהם כשנמצא הכל טוב. לא. אז אנחנו פשוט חוצבים כאן עכשיו קיבלתי 10. נתחיל. יש שם נבא. איפה? שם. וואו, מדהים. אולי אתם מכירים את ברק מערוץ סלואו פייר? כן. כן, ותירשמו לערוץ, זה ערוץ טוב מאוד. גם לערוץ הזה. יש לנו גם עוד ערוץ של מג'יק איי בי, לא מגלה לך. באמת, קריפר התפוצץ פה. כן, נו. ויש לנו גם שרת שיצרנו בעצמנו, אנחנו נכתוב אותו בדיסקריפשן וגם נצלם על הסרטון. ואנחנו הולכים לעשות את מלא סרטונים, נלמד גם איפה אתה בדיוק ברק. איך ליצור שרת, כן. לאן אתה הלכת בעזרת השם? איך ליצור שרת בלי המאצ'יק? דרך בלי מתקן. זומבי! תמות, למה אתה לא מת? תמות. לחם, יותר חזק. בגט. נו! בגט. ימי. וודן פש. אוקיי, יאללה, אני הולך לחצוב במערה, כי אני חוצב הרבה פעמים במערה, וכיף לחצוב במערה. ואנחנו, גם יש לנו שיטה מיוחדת איך לעשות שהמחשב שלכם יהיה מהיר טילים. באמת איך לעשות שרתים בלי המאצ'י. אבל סיפרת את זה כבר! אז נו, מה שצריך זה כל התוכנות שלא חשובות לכם, פשוט תמחקו אותם. למחוק. אני פעם קודמת היה לי מה זה טון הלאגים, ועכשיו סתכלו איזה חלק יש לי. אוקיי. וסתכלו איזה חלק יש לי. המחשב שלי חלק לגמרי. טוב, ברק, הם הבינו את זה. כן. ותאמינו לי, זו שיטה, נהייתי גם מאוד טוב ב-PvP, ואם מישהו רוצה לשחק איתי ועם אייל, אז אנחנו ניתן את הסקייפ בדיסקריפשן. אייל צריך גרזן. כן. זומבי, שלום. נו, תביא כבר גרזן. הנה משהו יותר חזק מבגט. נו, הנה, בוא אני אביא לך. מה אתה רוצה מזומבי? ברק, חכה עליי. לא ממני! זומבי על צ'יקן! או שיט, יש לי חיים אחד. אני משאיר אותך למות. אבל אני סוג של חי. חשבתי שתמות, וקריפר מה מאחוריך. זהר. למה יצאת? זה טעות. בסדר! וכל הדברים שלך נעלמו. כן. טוב, אני הולך כמה קצת חיים יש לי. אוקיי. זוז כבר. למה לי? שתיל. אנחנו בעצם... אני אקח לי עוד קצת עצים בשביל... טוב, תיתנו לנו עצות לשמות בדיסקריפשן לסדרה הזאת. כן. לא בדיסקריפשן, בדיסקריפשן. לא, בתגובות. כן. אוקיי, אני מכין לי חרב. גם לך? מה? חרב. מה?
תכין לך חרב. איזה כיף, עוד מעט תהיה 1-9, וב-1-9 יהיה שריון מעץ. כן. נמאס לי כבר להשיג כל כך... אוי שיט. אוקיי, נמאס לי כבר כל כך... כל הזמן כאילו... יש לי... כאילו כל הזמן אני צריך... כל הזמן עם הדברים מסובכים אני צריך להכין שריון. ורק שתדעו, שריון אור יותר מסובך להשגה משריון איירון. אם מישהו לא יודע. כך. אוקיי, אני רוצה לחצוב. או שיט! הפתיע אותי. סורי. עין עכביש, האם היא אכילה? אוי, לא אכילה. דפוק. אתה לא יכול להרוג ספיידר כאילו. בטח שכן. הרגתי כרגע אחד. אני יורד. הוא הרג את הזומבי. זומבי מיני! אייל, שומעים את הקליקים שלך מפה ועד כפר סבא. לא מוצא כלום. אני מאשים אותך בזה, יא. פחם! אחד! מזל. שיט. די! נו! עופר פה! נפלתי. כמה חיים יש לך? איכשהו לא ירדו לי חיים. אוקיי, ירדו לי. והתמלאו לי. וברק למה? יופי פה! אולי לא. קח את זה, תתחיל לחצוב למטה. יאללה, זה איש אתה. מה אתה עושה? טוב, אתה תחתור בדרך שלך, אני אחזור בדרך שלי. שלא תעיד להיכנס לכאן. אפשר מקוש? לא. תלך לאחור. אחור! אחור! אין לך מזל. די, איזה מניאק. אני עולה למעלה, אחי. לא רואים כלום. תחצור את הדרך. היי רון. ומערה. הנה עוד איירון. רק אני חושבת שתהיה לך דרך ארוכה החוצה וגם לי דרך ארוכה איך בדיוק לצאת מכאן. נפלתי! אייל! מה? יופי, יצאת החוצה? די רחוק מכאן. אוקיי. אחרי שאייל תקע אותי, אני אחזור אליכם כשאני אצא. אוקיי, חזרנו אליכם ברק, תביא לי כמה דברים. מה אני אביא לך כבר? אני לא יודע, מה יש לך? קח את זה. ואת זה. וקצת מזה. תכין עם זה מה שבא לך. פרה! ברצינות ברק, כאילו קריפר בא מאחוריי. כן, למה אני לא הייתי שם. והיה לך שולחן עבודה. אייל, מה לעשות איתך? נו, תביא עוד עץ. למה לי להביא לך עוד עץ? למה לא? יאללה, קח, נתתי לך את הכל. עם טיעון כזה אי אפשר להתווכח. טוב, אני מכין. יודע מה, אתה הולך עכשיו לחצוב עצים. איך אני? לא. כן. לא. כן. לא.
צריך להכין את הבית, מה, אנחנו שתי ילדות זקנות, יאללה. רק ואני זה. הם מצאת פחם. וואו, איזה מדהים אתה מתלהב מפחם. לא, אני מתלהב ממה שבתוכו. הגיוני. שלא. עוד פחם. מה זה עיר הפחם? סתה קדוש. לא מצחיק. חלש, חלש. וואלה, בוא נחצוב אצלי ונבנה את הבית. צחוקים אותך. רק סקור אחרי זה. אל תאשים אותי בזה שנדפקת אם אתה לא יכול לצאת. למה? אל תאשים אותי. למה? אל תאשים אותי, אוקיי? טוב. למה לא מוצא מערה? נו. אוקיי, אני אחזור לכם שאני אמצא מערה, כי אני פשוט לא יכול ככה. אוקיי, ואני מצאתי מערה פה של תהום. מתברר שאני הייתי במרחק כולה כמה בלוקים ממה שחברתי מקודם, וזה, אז אני חטפתי קצת מהצד של מה שעשיתי מקודם, ומצאתי את זה. היה כמה כבר חצבת? הרבה. שזה... עכשיו הכנתי לעצמי גם זה. אוקיי, וזה היה כל הפרק הראשון. אם נחזור. אהבתם, לייק, סאב. אם יהיו לפחות 100 צפיות, אנחנו נמשיך את הסדרה הזאת. מצחיק מאוד ברק, מצחיק מאוד. נכון, סתם עבדתי עליכם. אז נתראה בפרק הבא, ויאללה ביי.